שלום, קוראים לי אופיר, אני מארגונים של מתארגנים בחיפה. אנחנו עושים פה חיילים מהבוקר, יש פה חבר'ה שעוזרים לנו תוך כדי, תודה רבה לכולם, כוחנו באחדותנו. וזה, אנחנו רואים פה אנשים שמביאים לנו תרומות, תרומות כספיות שאנחנו הולכים לעשות קניות, תרומות של קניות מזון, תודה רבה לכולם. איך אתם מפזרים את כל הדברים האלה? אנחנו מקבלים הכל באהבה, כל מה שמביאים אנחנו מקבלים באהבה. משנים את זה למקום מסוים, ומשם הגדודים וכל מי שצריך, כולל המשפחות, מגיעים משנים את זה. תודה רבה לכולם. אנחנו עושים הכל את זה במסודר ובהיררכיה מסודרת. עד איזה שעה אתם תהיו פה? אנחנו מ-10 עד 4. איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בכיכר מאירוב בקריית אליעזר, באזור מסחרי. תודה רבה לכולם, לכל החנויות מסביב שתורמות, לחבר'ה שמגיעים תוך כדי ועוזרים, לצעירים שבינינו, יש פה צעירים שעוזרים. וזהו, אנחנו מתעדכנים מיום ליום ונראה מה קורה. תודה רבה לכולם.